חבל שהצופים שלנו לא יכולים להריח דרך הטלוויזיות, כי האזור שלנו פה יש לו ריח של... אם אני מתעלפת דלק, שמן, אני לא יודע, של מנוע, אתם רואים את הדבר הזה, תכף אנחנו נוריד גם את הכתובית, תוכלו לראות את זה במלוא הדרו. אנחנו מדברים על ג'ט סרף, וליאור צוברי, אהלן, מה העניינים? היי, אחלה. זה שלך? גם, כן, זה שלי. תקשיב, מה זה הדבר הזה? זה מוצר חדש, קוראים לו ג'ט סרף, זה גלשן ממונע. אנחנו רואים ברקע, אולי שנייה נבקש רק מהבמה שלנו לראות את זה לגמרי, כי זה דבר מטורף. זה נראה לי הדבר... זה שילוב בין ג'טסקי, אופנוע הים, לגלשן. נכון, לגמרי. תסביר לנו מה אנחנו רואים. אנחנו רואים גלשן ממונע בעצם, עם מנוע פנימי בפנים, שהוא בעצם, הוא מה שמניע את הגלשן, אין צורך בגלים, אין צורך ברוח. דבר חדש, נמצא כמה חודשים בארץ ובפרט כמה שנים בעולם. זה הדבר החדש לגמרי בים לדעתי. כמה צריך לדעת לגלוש כדי לעשות ג'ט סרף? לא צריך לדעת הרבה, האמת. מי שיש לו את הבסיס, אפילו בסקייטבורד או בסנובורד. ומי שאין לו בכלל. מי שאין לו את הבסיס, אז לוקח לו עוד חצי שעה או 40 דקות לעלות על הדבר, אבל לגמרי הוא מצליח. תקשיב, אני משותק מרוב התלהבות פשוט. משותק, אמיתי. אני רוצה את זה, ואני הולך עם זה לים מחר. כמה זה עולה קודם כל? המוצר הזה, המחירים שלו נעים בין 57 ל-65 אלף שקל. מה? כן, זה המחירים. המחיר הוא לא זול, אבל למי שיש... על מה? כולה גלשן שחיברתם עליו מנוע. כן, המחיר הוא מחיר אחיד של היצרן, היצרן קובע את המחיר. זה יותר מאופנוע ים. זה מחלק מאופנוע... בסדר גודל של אתה יכול לקנות אחלה אופנוע ים בפחות. כן, על המחיר אין ויכוח. 65,000. מה? אני לא מבין. למה זה יותר יקר מאופנוע ים? אפשר לקנות גם אוטו. המחיר הוא הגדרה ישירה של היצרן. סבבה, אוטו סבבה. המחיר הוא הגדרה של היצרן, ואין... הוא אותו מחיר בין כל הדילרים בעולם, יש 4 דילרים בסך הכל בעולם, והישראלים. כאילו באזור 60,000 שקל הדבר הזה? טוב, אבל זה לא ממש ספורט עממי. בסדר, עדיין, אופנועי ים הם נפוצים והם... רגע, אבל יש מקומות בארץ שלא חייבים לקנות את הג'ט סרף, אפשר רק להתנסות בג'ט סרף? כרגע לא. כרגע לא. אנחנו עושים נסיעות מבחן בתשלום לאנשים רציניים. אתה כאילו מהיבואן. אנחנו היבואנים, כן, של המוצר. יאללה, לך מפה, נו, מה אתה בא לנו? הוציא לנו את העיניים עם הדבר הזה. הוציא לנו את העיניים, מסתל אותנו מהריח של הדלק. אתה מוזמן לבוא לנסות בים, בכיף. אני רוצה את זה, אני לא בא לנסות את זה, אני בא לקחת אחד. אבל בואו נדבר על מהירויות. כמה זה מהיר? זה מגיע לעד 55 קמ"ש, במים זה המון. יואו! כן, והוא מתאים לגלישה בכל תנאי ים, אם זה גלים גבוהים, גלים נמוכים. עכשיו, ההיגוי הוא רק ההישענות שלך כמו בגלשן, נכון? לגמרי, ההיגוי הוא לגמרי עם הגוף. זאת אומרת, המנוע עובד קדימה, פשוט, ואתה מכוון את זה איך שאתה רוצה. סטופ, נכון. תכלס בארץ זה בטח הכי כיף בכנרת, לא? או שזה יותר כיף בגלים? אני לא... אין הגבלה, זאת אומרת, ברגע שאתה עליו, זה לא משנה איפה אתה נמצא, זה ממש מרגש. אני בכל פעם שיורד ממנו, בכל מקרה, אני עם חיוך לחצי יום לפחות. תגיד רגע, כי זה נראה כמו, אתה יודע, מסרטי מדע בדיוני כאלה, שהם עושים להם בחלל, גלשני... או סרטי ריגול לילדים. יש לי התחושה שנראה את זה בסרט של ג'יימס בונד בקרוב. זה דבר ממש חדש בעולם גם? כן, זה מוצר שקיים 2 בעולם. אנחנו נחשפנו אליו בתערוכה במונקו לפני כשנתיים, והחלטנו להביא אותו לארץ. אנחנו כמה חודשים נמצאים כאן, מאוגוסט. והמוצר הזה תופס תאוצה לגמרי. מדהים. כמה זמן נסיעה טנק דלק מספיק? ל3 שעות. 3 שעות? כן, זה המון. מה, זה באמת המון? במונחים של ים זה המון. הצריכה שלו היא מינורית, מבחינת צריכת דלק. והמוצר הוא מדהים, הוא מהמם. כמה זה ספורט? כמה זה קשה פיזית? זה ספורט, זה בהחלט ספורט. זה... מי שמכיר אופנוע ים עמידה... כאילו, שורפים קלוריות על זה? מי שמכיר אופנוע ים עמידה, אז גם אופנוע ים עמידה זה משהו שהוא ספורטיבי ודורש קצת כוח. לא יותר מדי, יש גם נשים שעלו על זה ועושות על זה... השאלה הבאה שלי הייתה לגבי קפיצות, ואני רואה שאפשר לעשות את זה. יש קפיצות, יש דברים מטורפים שאפשר לעשות בגלים, נמוכים וגבוהים, כל אחד בהתאם לרמה שלו, זה ממש מתאים לכל תנאי ים. כאילו, המציאו את זה לך, בשבילך, נכון? לא, אני אומר לך, אני באמת ארוס מזה, אני גמור מזה. אתה לגמרי מוזמן לבוא להתנסות. אני לא רוצה להתנסות, אני רוצה... כמה פעמים צריך להגיד לך את זה. תגיד רגע. ושוב, זה כל העניין של
של הסטייל, עיצובים, עניינים, יש דוגמאות, יש... יש כל מיני סוגי של עיצובים. מי שרוצה עיצוב אישי לבחירתו, אז זה גם משהו אפשרי בתוספת תשלום כמובן. אבל לוקחים על זה עוד כסף, היצרן לוקח את זה. יש את המודלים הבסיסיים שמגיעים דרך היצרן, ומי שרוצה את הפנטזיה שלו על הגלשן... אתה לא מחובר ביד, נכון? אתה מחובר ברגליים, ביד יש לך מין סטיק, מצערת. כי אם אתה נופל מזה... אם אתה נופל, אז יש מדומם אוטומטי שמתנתק... אבל זה לא תולש לך את הזרוע, כאילו, או שאתה... לא, יש מדומם אוטומטי, ממש מגנט קטן, שמתנתק לך מהיד, וזה נעצר, ואתה יכול לגשת אליו בשחייה. וואו, זה נשמע מגניב. תוריד לנו את ההתלהבות, אני יודע שאתה באת כאילו לעשות יח"צ. מה החסרונות של ה... מישהו מת מזה כבר? אף אחד לא מת מזה. כמה זה מסוכן? לא הייתי מגדיר את הספורט הזה כמסוכן, כי ממש כל השליטה בו היא על ידי הבן אדם, ומי שקצת מרגיש שהוא חסר ביטחון, אז הוא פשוט עוזב את הגז והכלי הזה עוצר אוטומטית. זה לא כלי שהוא נוסע על גז אוטומט או משהו כזה. זה מאוד פשוט, ואפשר... צריך רישיון לזה או רישוי או משהו? אין צורך ברישיון, יש מספר רישוי שמגיע ממשרד הספנות. רגע, זה בניגוד לאופנועי ים, נכון? אופנועי ים צריך עוד קצת רישוי. גם באופנועי ים יש מספר רישוי. צריך רישיון באופנועי ים? בדיוק כמו אותו דבר. כן. יש לו כושר שייט שמאושר על ידי משרד הספנות, אין צורך ברישיון. תגיד, זה לא משהו שנגיד הצבא יכול להשתמש בזה? אני רואה לגמרי יחידות קומנדו ימיות פולשות על נמלי אויב. זה יגיע לשם באיזשהו שלב, כן. יגיע לשם. זה משמש לצבא הצרפתי, כבר קנו כמה כאלה. טוב, נגד מי הם נלחמים? בדיוק, בדיוק. חופי נורמנדי. כן. נהדר, נהדר. כלי מדהים, כלי מדהים. תגיד, אתה יכול להפעיל את זה פה? אני יכול להפעיל את זה פה, אם אתם רוצים, זה יעשה קצת רעש וקצת עשן, אבל... לך על זה. רעש ועשן? אתה בטוח? הוא לא צריך מים כדי לקרר את עצמו, או שלא... אנחנו ניתן לו הפעלה קטנה ונראה. יאללה, תן. רעש ועשן, כן. כן, לך על זה, בסדר, הנה, הדסק מתפנה. כולם מורחים. זה הצתה חשמלית כזאת, או איך... כן. הנה, בוא נוריד את הגרפיקה שנראה את אני זזה קצת, הכתובית. זה לא יטוס פתאום, נכון? כי הוא צריך את ההתנגדות של המים כדי להגיע לה... אוקיי, רעש ועשן. יש? זה פשוט עובד. זה פשוט עובד. וואו. זה גלשן עם מנוע, עמיחי. עמיחי, בוא רגע. אנחנו מסבירים לעמיחי. בוא רגע, עמיחי. כן, ברור כן, אנחנו שידור. אתה ראית פעם דבר כזה? אתה לא מחובר למיקרופון, אבל תקשיב, עומדים על זה, וזה עם מנוע, וזה גלשן עם מנוע. מתי עושים? הנה, תראה. אני רוצה. גם אני רוצה. נראה לי אנחנו... יש זוגי כזה אולי? מהממים את ליאור צוברי ומוציאים אותו מהקרה וזורקים את... הרגת אותי, ליאור. זורקים אותו במחלף הסירה איפשהו. לא, זה הדבר הכי מגניב שאני ראיתי ב10 שנים האחרונות. אני אומר לך באמת, זה... כן, זה ממש המצאה מטורפת. טוב. על פי כל הדעות. הרגת אותנו עם הריח, עם העשן ועם המוצר עצמו. שאלה אחרונה לסיום, ספורטאים ישראלים גלשנים מקצועיים, גולשים מקצועיים, נחשפו לדבר הזה? נחשפו לזה, אפילו עשו, יש כמה שבשורה הראשונה. מן הסתם בן דוד שלי זה שחר צוברי, אז הוא בין הראשונים שעלה על המוצר הזה. שחר התלהב? לגמרי, ונתן את החוות דעת שלו. דיברנו איתו שבוע שעבר, כן, ספר לנו שעושה טריאטלון, ואיירון מן וזה, בן אדם ספורטאי לגמרי. אני יכול לקחת את זה לבריכה? הבריכה תיגמר מהר פשוט. ליאור צוברי, תודה רבה. תודה לך. אנחנו...